יאללה, ואין דרך יותר מדהימה לחגוג 35 שנה לגיבור גדול. מה של להזמין לבמה את אבא ברגר ואסי לוי. איזה כיף זה יהיה, אתם כבר עומדים, אז אל תשבו. זה לא יפה. אני כל הערב עומדת. אני מבוגרת הרבה יותר מהרבה ממכם. אתם כל הזמן יושבים. Let's rock! איפה בנות? הן באות, הן בדרך, שיקורות, חוגגות, סודקה. טוב, אז בינתיים נספר על השיר הזה, שאתם כולכם שמעתם בטח את הפודקאסט. הנה, נכתב על איזה טייס ששמר לי את הלב. זה לא רלוונטי כבר, הכל טוב. אנחנו כבר ביחד פה, כולם. היי. שלוש בירות, ארבע טקילות, שני וודקות, חדרה. מה קורה, מה קורה, מה קורה? מים. לא עובדת בשביל אף אחד. לא, לא. לא, לא. לא עובדת גם בשבילך. לא, לא. ועכשיו אנא תגידי רק ספירה מטורפת. תגידי שזה זמן שנתחתן. תגידי לי למה לא. כי אני בן אדם ואיבדתי עניין. אני לא עובדת בשביל אף אחד. תגידי לי למה לא, כי אני בן אדם ואיבדתי עניין. לא עובדת בשביל אף אחד. לא, לא. אני לא עובדת גם בשבילך. לא, לא. אנחנו מילאנו את הזמן. לא, זה גדול. אנחנו היינו פילר, פילר. אני אגיד לכם, יש לי הסכם עם ג'אנגו, הוא שאל אותי כמה זמן עובדתי, שעתיים וחצי, אמרתי לו לא. אז צריך ללכת? היא תהיה שעה 45. עד עכשיו אנחנו שעה וחצי, רק שתדע, זה לא... ג'אנגו, אתה צריך ללכת? כמה מהר זה עבר, כי כשטוב עובר מהר, איזה ארץ מדהים! עכשיו אני לא מוצא את המפוחית שלי. מלחמות! כבר לא קורות בחורף, אפילו לנו קצת קר בשביל לכבוש. מלחמות כבר לא קורות בחורף, אפילו לנו קצת קר בשביל לסנות. קורות בקיץ, אפילו לנו קצת חר בשביל לכבוש. היי אתה גיבור גדול, בוא והראה שאתה יכול. זו לא חוכמה להיות חזק רק במלחמה, בוא והראה לי קצת חיבה. תצמדו.
חושבת שאני אוהבת ומדי לא ביקשתי גיבור מפלסטיק ירוק שיקשור את חיי ובורי לי בכלל יכול לומר כמה זמן נשאר כשהכרתי אותך חשבתי לרגע ששמצאתי בלי חבר אתם היי אתה גיבור גדול בוא ואראה לי שאתה יכול זה לא חוכמה להיות חזק במלחמה היי אתה גיבור גדול בוא ואראה לי שאתה יכול זה לא חוכמה להיות חזק שנה לגיבור גדול וחודשיים לעזור החדש היי אתה גיבור גדול ואתה תראה לי שאתה יכול זה לא חוכמה להיות חזק במלחמה רוסיאנו, אנה, זוזו, אלעה, דמה ברגר ואסי, בואו נעשה השתכביה. סימן! תמיד יוצאה תמונות הכי עקומות, אבל אנחנו עשינו חירוגרפיה השנייה.